אנו גאים להתחיל את טקס הפתיחה הרשמי של ביתן ישראל בסלון האווירי בפריז, המעובר גם בשידור ישיר בחדשות 2 באינטרנט. שמי ליאור קוניצקי, אני סמנכ"ל וראש חטיבת הענפים הטכנולוגיים במכון הייצוא. ברוכים הבאים. זוהי השנה ה-101 לתערוכת הסלון האווירי בפריז, במסגרתה מציגה ישראל בפעם ה-25 בתולדותיה. מכבדים אותנו בנוכחותם כבוד שר הביטחון, רב אלוף במיל אהוד ברק, כבוד שר התחבורה מר ישראל כץ, כבוד שגריר ישראל בצרפת מר יוסי גל, מנכ"ל משרד הביטחון האלוף במיל אודי שני, מנכ"ל מכון הייצוא מר אבי חפץ, ראש סיבת תת-אלוף במיל שמעיה אביאלי, ראשי התעשיות הביטחוניות ואורחים רבים שהגיעו מישראל. כאן בלבורז'ה, ועל רקע התצוגה הישראלית המרשימה, אין יותר סמלי מקביעת מזוזה בפתח ביתן ישראל. כמיטב המסורת, אני מתכוון להזמין את נציג התעשיות, מנכ"ל קונטרול, מר שלמה ניר, וראש משלחת משרד הביטחון בפריז, האלוף במיל יוסי בן חנן, לקביעת המזוזה. תודה. אני מתכבד להזמין את שר הביטחון רב אלוף במיל אהוד ברק לפתוח את הטקס. עמיתי שר התחבורה, שר ישראל כץ, מנכ"ל משרד הביטחון, השגריר יוסי גל, ראש משלחת משרד הביטחון יוסי בן חנן, ראשי התעשיות הביטחוניות, אנשי צה"ל, משרד החוץ ומכון הייצוא, וקודם כל באמת אתם התעשיינים ומנהיגי העשייה הביטחונית והייצוא הטכנולוגי הישראלי, אני שמח להיות איתכם כאן בביתן הלאומי של ישראל באירוע שהוא אחד החשובים בעולם בתחום התעשייה הביטחונית. אנחנו באיחור של בערך חצי שעה מתוך כבוד לנשיא הרפובליקה סרקוזי שהיינו יחד איתו בצד השני של המתחם הזה. אני רוצה לומר כמה מילים על האירוע הזה ועל המשמעות שלו. סיכומי נתוני ייצוא של 2010 מראים שהתעשיות הביטחוניות הישראליות בתחום הייצוא מתקדמות ביותר. ההמשך של הצמיחה בייצוא ביטחוני חרף המשבר הכלכלי העולמי והצמצום בכל העולם של ההשקעות בביטחון הוא עדות מרשימה לאפקטיביות וליעילות גם של מאמצי השיווק ולא פחות לאיכות של המוצרים שאתם מביאים איתכם. התעשיות הביטחוניות מעצימות גם את הביטחון וגם את הכלכלה של מדינת ישראל דרך כמה ממדים. קודם כל התרומה המיידית לצה"ל וליתרון האיכותי שלו, ומצד שני מנוף צמיחה וקטר למשק כולו בכל מה שקשור לתעשייה עתירת טכנולוגיה. התעשיות הביטחוניות אחראיות לכשישית מהייצוא הכולל של מדינת ישראל ללא יהלומים, ומייצרות מקומות עבודה באופן ישיר לעשרות אלפים של אנשים ובאופן עקיף להרבה יותר מ-150 אלף משפחות. ישראל היא מעצמה ביטחונית שניצבת בחזית הטכנולוגיה העולמית בתחומי צבא ומה שנקרא הומלנד סקיוריטי, ביטחון המולדת או אבטחה, משתי סיבות. אחד זה הצירוף של כישרונות יוצאי דופן במערכת הישראלית שרתומים לא סתם לעשייה הטכנולוגית אלא מביאים איתם ניסיון מבצעי ומעשי בלתי אמצעי בשדה הקרב מצד אחד, בעשייה צבאית ובלחימה בטרור ועשייה ביטחונית.
רק לאחרונה ראינו את ההישגים של כיפת ברזל, בהירות של רקטות מרצועת עזה, הישג יוצא דופן של תעשיות הביטחון הישראליות, ובכוונתי ליזום תוכנית חירום לאומית שתביא לפריסה של כיפת ברזל ושל השכבה שמעליה, שרבית קסמים מעל כל המדינה. כיפת ברזל ניתנת להשלמה בפריסה על כל המדינה תוך כשנתיים וחצי, שרבית קסמים תוך 4 לכל יותר 5 שנים, והמצב הכולל של הגנת העורף והמצב הכולל של הגנת אזרחי המדינה בחירום ישתנה כתוצאה מהפריסה הזאת באופן עמוק ומהותי. מדינת ישראל לא התברכה במשאבי טבע לפחות עד העת האחרונה, אני מקווה שנצליח עם הגז בים ואולי לא רק עם גז, אבל אנחנו נמצאים בחזית של הקדמה בתחומי תעשייה כתוצאה מהצירוף הזה של כישרון, של אחריות, של מסירות שלכם ושל עשרות אלפי העובדים, מהנדסים, טכנאים ואנשי ארגון ומנהל מתחתיכם. והצירוף הזה של יצירתיות, גמישות מחשבתית, יכולת לקצר דרכים ולעשות קיצורי דרך אל התכליות ואל המוצרים המבצעיים, הם סימני ההיכר של התעשייה הביטחונית הישראלית, ואני מאחל לכולכם הצלחה רבה כאן בסלון, הצלחה בהמשך. כשר ביטחון אני יכול להבטיח לכם שאנחנו בממשלה נמשיך לעשות את הכל, גם במה שקשור לעוצמתו של צה"ל וגם במה שקשור ליכולתכם להתמודד בשווקי הייצור, כדי שתמשיכו לעשות לחיזוקה של ישראל, גם כלכלתה וגם ביטחונה. היו ברוכים. תודה. אני מזמין את כבוד שר התחבורה, מר ישראל כץ. אני שר הביטחון, ראש הממשלה לשעבר, רב-אלוף במילואים אהוד ברק, שגריר ישראל בצרפת יוסי גל, מנכ"ל משרד הביטחון, אלוף דודי שני, אלוף יוסי בן חנן, אלוף גיורא רום, ראש מנהל תעופה אזרחי, ראש סיבה, תת-אלוף מילואים שמעיה אביאלי, אורחים נכבדים, מנכ"ל מכון הייצור, אבי חפץ, כל מי שעושה כאן במלאכה. זה הביקור השני שלי כאן כשר התחבורה. הייצוג הישראלי, הביטחוני והאזרחי בהחלט מרשים. ישראל משתתפת היום בפעם ה-25 מתוך 49 תחנות ותערוכות. כל שנה הייצוג כאן הופך לגדול ומרשים יותר. האירוע כאן הוא בהחלט יום חג לתעשיות הביטחוניות הישראליות, שמדי שנה מתעלות על עצמם, מביאות גאווה רבה לתעשייה הישראלית ובכללותה. בישראל פועלות היום כ-150 חברות בתחום תעשיות התעופה והחלל, המייצות את תוצרתן הן לשוק הביטחוני והן לשוק האזרחי. מועסקים במסגרת החברות האלה כ-44,000 איש, וייצוא תעשיית התעופה לשוק האזרחי, כולל כלי טיס, מערכות בקרה חכמות, תחזוקה, סבת מסוסים וקבלנות משנה, הסתכמת בשנה שעברה, הסתכמה בכמיליארד דולר. הצפי שהייצוא הזה יגדל בכ-30% בתוך כ-3 שנים, בהחלט מרשים בפני עצמו. את מנכ"ל התעשייה האווירית שאני רואה כאן וכל אחרים, אילן בירן, האלוף אילן בירן. בכל הקשור לתעופה אזרחית, זה תחום שאני ממונה עליו כשר תחבורה, יש לנו מספר משימות. הדבר הראשון שהתחלנו בהשלמתו הוא העלאת רמת הדירוג של ישראל, רמת הבטיחות, לקטגוריה A. עשינו צעד גדול כאשר השלמנו את העברת חוק הטיס, חוק אב קרס, שאתמול בישיבת הממשלה חתמתי, ואני
לצידי נשיא המדינה וראש הממשלה צריכים לתת את חתימת הקיום לחוק אחד הארוכים, הכבדים והנכבדים מקרב החוקים במדינת ישראל, שחודשים ארוכים ארוכים הכנסת עמלה לחקיקתו, שבא להסדיר את כל נושא הטייס האזרחי תוך תאום ושילוב עם הטייס הצבאי, עם כלי הטייס של משטרת ישראל, על מנת להסדיר את זה, וההליך כולו הוא הליך שנמשך בכל התחומים, הליך חשוב שיחזיר את ישראל למקומה הראוי. הדבר השני זה קידום תשתיות תעופה אזרחיות. עד כמה שאני יודע, ואני חושב שזה נכון, מאז ימי הבריטים שקמו שדות תעופה, טרם קם בישראל שדה תעופה אזרחי חדש. היו בסיסים צבאיים שהוקמו, וכל השדות שקיימים הם על בסיס שדות בריטים שהיו. אנחנו קיבלנו החלטה, ובקרוב הממשלה תקבל החלטה משלימה לנושא, להקים שדה תעופה חדש באזור רמת תמנע, במקום שדה התעופה באילת. שדה תעופה שיקרא על שם אילן ואסף רמון, ויהיה שדה תעופה שיעמוד בסטנדרטים בינלאומיים, שהוא גם יהווה אלטרנטיבה לשדה הקיים באילת שלא עונה לצרכים, אלטרנטיבה מסחרית טובה יותר, בטיחותית טובה יותר, והוא גם יאפשר כמובן להרחיב את מעגל הטסים, והוא גם יהווה שדה חירום אלטרנטיבי ראוי וסביר לתעופה האזרחית, דבר שהיום לא מוסדר, ולא פעם אנחנו רואים את התוצאות, הצורך לטוס למדינות שכנות על מנת לבצע תדלוק או נחיתה או כל דבר אחר. דבר נוסף שבקרוב תידרש לקבל החלטה בשילוב מערכת הביטחון, התחבורה, הוא הנושא של השדה המשלים. יצטרך להיות החלטה איכן יוקם שדה משלים לנתב"ג בטווח של כשעה נסיעה, כמו שמקובל בכל מקום בעולם, כדי שיהיה שדה משלים שיוכל לחלק חלק מהעומס ולאפשר גידול במספר היוצאים ונכנסים דרך האוויר למדינת ישראל. גם שדה למטוסים קלים, גם כאן אנחנו במדינת ישראל חיים במציאות, כמו שכאן חיים בשותפות התעשיות הביטחוניות והאזרחיות, אנחנו חיים בשותפות עם השותף הבכיר, שזה חיל האוויר. וכל התעופה האזרחית בישראל היא נגזרת מתוך אותם משימות ואותם אילוצים של חיל האוויר, מיקומי שדות, מהמטוסים המסחריים עד המטוסים הקלים. זה דבר שצריך להסדיר אותו, לתכנן אותו, לבצע אותו, כדי לעמוד בכל המשימות ובכל השאיפות שלנו להגדיל את, כמו שאמרתי, מספר הנכנסים ויוצאים למדינת ישראל. בהחלט התחום הזה בכללותו והשימושים והפוטנציאל המסחרי של כל המערכת שנמצאת כאן זה דבר ייחודי, זה אחד הדברים שבאמת מדינת ישראל יוכלה לומר שהיא מבחינה איכותית בין המובילות בעולם בתחום הזה. אנחנו אוהבים להתגאות שתמיד אנחנו הכי טובים בכל דבר. אז אני יודע שיש תחום אחד שאנחנו בטוח הכי טובים, כרגע הוא נמצא באיום מאוד רציני, וזה משק החלב. מלאו שגם אתה היית שר חקלאות תקופה מסוימת. אז באמת אנחנו הכי טובים במשק החלב, וכשמגיעים לביקור בסין או בהודו או בעוד הרבה מדינות, רואים את ההתפעלות והיחס המיוחד כלפי היכולות החקלאיות הישראליות, בייחוד במשק החלב. אבל זה דבר שהוא חשוב לתחומים אחרים. התחום הזה שאתם מייצגים כאן הוא אחד המפתחות לקיום מדינת ישראל חזקה, מדינה פחות תלויה, יותר מצליחה, שכמובן ההצלחה הזאת מקרינה על היכולות לסייע ולפתח תחומים רבים אחרים. אז אני מאחל לכם הצלחה כאן, ואני מאחל לכולנו שתצליחו ביעדי הגידול ובפעילות שלכם. ההצלחה שלכם היא הצלחה שלנו. בהצלחה, תודה רבה. תודה לכבוד השר. בשם התעשיות הביטחוניות, אני מזמין את יושב ראש רפאל, האלוף במילואים, אילן בירן.
צהריים טובים. אני מבקש בשם עמיתיי בתעשיות הביטחוניות לנצל את ההזדמנות היפה הזאת להביע הערכה עמוקה ולומר תודה לכל עושי המלאכה, שר הביטחון, שר התחבורה, מנכ"ל משרד הביטחון אודי שני ומנכ"ל מכון הייצור אבי חפץ. מי אמר שלא יודעים לשתף פעולה? אודי ואבי, זה שיתוף פעולה למופת. יישר כוח, זה לא בעיה גנטית, זה בעיה של רצון. אנחנו מברכים על שיתוף הפעולה שלכם, וכן נצלח וכן נגבר. שגריר ישראל בצרפת, ידידי יוסי. האלוף יוסי בן חנן, ראש המשלחת של משרד הביטחון. שמעיה אשר על סיבת. מנחם אשר על תעשייה, סליחה, אשר על המדע והטכנולוגיה. ועוד פעם לכל עמיתי מתעשיות הביטחון, למען האמת עושה המלאכה. זאת הזדמנות יפה, והתודה שלנו שפרוסה בפניכם על שאתם מאפשרים את היכולת הזאת. ומעבר לתודה הזאת, אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולברך את היושב ראש החדש לתעשייה האווירית, דוב בערב, להצלחה רבה, ולומר לכם שלוש נקודות פשוטות בתמצית של התמצית. שלוש מטרות פשוטות. אחת, אכן לחזק את ההרתעה, זאת מטרה קדושה, אותה צריך תמיד לזכך, לחדד ולחזק. ותעשיות הביטחון משרתות את מערכת הביטחון, וזאת המשימה האולטימטיבית של כל מערכת ביטחון במדינת ישראל שבעתיים. בזכות ההרתעה ידע כל שכן, רחוק וקרוב, כי בשדה הקרב לא יצלח, וסביב שולחן הדיונים, רק שם, יש מקום לפשרה והשלמה. הנושא השני חשוב ביותר הוא הנושא הכלכלי. אנחנו מייצאים ב-7 מיליארדי דולרים לארצות רבות ומעסיקים עשרות אלפים של משפחות. ביכולת הזאת אנחנו מחזירים בין השאר משאבים רבים לחזור ולהשקיע בתוך המחקר והפיתוח כדי לחדד שוב את יכולת ההרתעה. העשייה הביטחונית הזאת והעשייה הכלכלית הזאת שלובים יחדיו. ובסוף אני פונה לעמיתי וידידיי באותו לשון של שיתוף פעולה. יש הרבה מקום להגביר את שיתוף הפעולה ובמעלה הדרך להגיע לעשייה של תעשייה ביטחונית ממוזגת שתיקרא ישראל דיפנס אינדסטריז, כל התעשיות יחד ממוזגות כדי להיות מוכנים לאתגר של מחר. בהצלחה ותודה רבה לכולם. תודה לאלוף בירן, אלוף במילואים. אני מתכבד להזמין את מנכ"ל מכון הייצור, מר אבי חפץ. כבוד שר הביטחון, רב אלוף במילואים אהוד ברק, כבוד שר התחבורה ישראל כץ, כבוד שגריר ישראל בצרפת יוסי גל, מנכ"ל משרד הביטחון, האלוף במילואים אודי שני, ראש סיבת, תת-אלוף במילואים שמעיה ביאלי, ראש משרד הביטחון לאירופה, אני מדייק, נכון? האלוף במילואים יוסי בן חנן, מנכ"ל משרד המדע, ידידיי ראשי התעשיות הביטחוניות, יורים, מנכ"לים, נציגי חברות, גבירותיי ורבותיי, אורחים נכבדים, אני שמח להיות כאן הבוקר יחד איתכם, לפתוח כאן את הביתן הישראלי בלה בורז'ה, כאן בפריז. כאן, בפתח הביתן הישראלי, מוצגת התעשייה הישראלית במלוא הדרה, עם יכולות פיתוח מדעית טכנולוגית מהרמה הראשונה, מהמתקדמות בעולם, ועם הפיתוחים פורצי הדרך המובילים, כל זאת על רקע המציאות הלא פשוטה באזורנו. בכל שנה הטכנולוגיה הישראלית הולכת ותופסת מקום מכובד בעולם בתחומי התעופה האזרחית, הביטחון ובנושא החלל. הייצוא הישראלי בתחומי התעופה, החלל והביטחון בישראל
הפך למרכיב מאוד מאוד חשוב בסל הייצור. אני אמרתי מקודם כל, לפני כן, למנכ״ל אלביט, ליוסי אקרמן, שכ-300 חברים, מתוך כ-3,000 חברי מכון הייצור, מתחום התעשיות הביטחוניות, ולא בכדי פחות, ב-50 מכלל הייצור הסחורות לחו"ל, ללא יהלומים, קשור כך או אחרת למערכת הביטחון. אין ספק שהשנה אנחנו גם התרחבנו ומציגים גם כאן וגם במתן השלוש, וכאן ומציג בפנינו אתגרים חדשים לתעשייה. מכון הייצור שוקד במשך כל ימות השנה לקידום הייצור של ישראל, לא רק בתחום התעשיות הביטחוניות, אלא גם בתחום ההייטק, טכנולוגיות המים, כל נושא התקשורת הסוגיו, ואני חושב שהחברות שמציגות במקום הזה מציגות את ישראל בגאווה. השנה הקדשנו במכון הייצור מאמץ מיוחד לבצע ערוצי תקשורת ישירים בין חברות קטנות ובינוניות בתחום התעופה והחלל לבין תאגידי התעופה הגדולים בעולם. אני בטוח שהשילוב של הביתן הזה וכוחם הפגישות, מפגשי הביטומים איכותיים, ייתנו לחברות הישראליות המציגות בביתן הישראלי כאן את הפלטפורמה הנכונה כדי להגיע להישגים גבוהים שלה ראויה. על כל אלה אני רוצה להודות לעובדי מכון הייצור, לצוות בלבורג'ה, שרה אדמן, מנהלת תערוכת התערוכות, לאו פוניצקי הסמנכ"ל שלי, דוברת דלית ירדני, גיא צורי מנהל מחלקת פיתוח ענפים ותעשיות הביטחוניות, איה פנולו ולילי קמיניץ, ואני רוצה תודה מיוחדת למעצבים כאן, ללנדו מעצבים, ולנספח המסחרי כאן רונן כץ. אבל אני חייב להמשיך את מה שאמר כאן האלוף במילואים מירן מנכ"ל, להגיד תודה מיוחדת למשרד הביטחון, אדוני השר, לאודי שני, לעומד בראש המשרד ולשמעיה אביאלי, על שיתוף הפעולה הפורה וההדוק בינינו. קשה למצוא את זה קצת במחוזותינו, אבל אצלנו זה קורה. ולכן, אני מאחל לכם הרבה הצלחה. מי ייתן ויחתמו גם חוזים, הסכמים, שיתופי פעולה והרבה פגישות מוצלחות. תודה רבה לכם. אני מתכבד להזמין את כבוד שגריר ישראל בצרפת, מר יוסי גל. יוסי, אני מקווה שתצליח להתגבר על מוזיקת הרקע. אני אקצר. שר הביטחון, שר התחבורה, ידידיי, ראשי המשק וראשי התעשיות, הגעתי לכאן לצרפת לפני מספר חודשים לא רב, וזהו עבורי הסלון הראשון שאני נוכח בו. ואשר על כן, אני כל כך מלא גאווה למראה הנוכחות הישראלית המרשימה כאן, ועל כך אני רוצה להודות לכל ידידיי במכון הייצור, בסיבת, במשרד הביטחון, אך בראש ובראשונה לכל העושים במלאכה, לתעשיות המייצגות כאן בגאווה את היכולות הטכנולוגיות הגבוהות של ישראל. אם בואנו לכאן, קבענו את הנושא הכלכלי, את קידום הכלכלה, התעשייה והייצוא הישראלי כיעד ראשון במעלה, ואכן במהלך השנה הזאת ולקראת סופה יחד עם ממשלת צרפת אנחנו מתכננים גם אירוע גדול מאוד שיביא לחזית את כל נושא האינוביישן המשותף לישראל ולצרפת, ולכם כאן, לכל התעשיות המציגות כאן, יש בוודאי תרומה חשובה גם בקידום הנושא הזה. שוב תודה רבה לכולם ובהצלחה לכולנו. תודה אדוני השגריר. לגזירת הסרט אני מתכבד להזמין את מנכ״ל מכון הייצוא רוסי בת, שגריר ישראל בצרפת, שר התחבורה ושר הביטחון. בבקשה. Late one evening, 1927, 4,000 Americans flying an airplane after completing the
תודה לכולם, תם הטקס, כולם מוזמנים לכיבוד בתוך הביתן, תודה.